No me pasa sinceramente, a mí cuál es la letra. Wow, Marte. Ich muss auch. Okay, Marte, jetzt suche ich muss auch. Ich muss auch? אני איש מוזר. אין לו פרצוף. אני איש מוזר. אני איש מוזר. אני נכון, יש כאן? אין לנו צלם וידאו, אמרנו שקוראים להם יצלמו כזה פה ושם, ואז זה נוכח. אז גם יובל.